שלום לכל החברים היקרים. זהו סרטון סיכום לסדרת הסרטונים שלנו מיתוס היהודים המשיחים, שהפריחה לחלוטין את הספר של חברי הכנסייה המשיחית שיצא נגד מסורת ישראל והיהדות. כל מי שעוקב אחרי הסרטונים שבערוץ הזה יודע בוודאות שהאמינות זה לא בדיוק הצד החזק של המיסיונרים. וראינו והוכחנו שבאין ספור מקומות הם כביכול מצטטים מספר מסוים, אבל כשבודקים בספר עצמו רואים שמדובר על בלוף, משהו אחר לחלוטין. טוב, אז בואו נסכם. המשיחים ציטטו בספר שלהם פרופסורים וחוקרים ישראלים. אבל למרבה הבושה לכותבי הספר המשיחי, כשפניתי אישית ישירות לחלק מאותם החוקרים שהם ציטטו, התגובה של החוקרים הדהימה אותי ואת הצופים. בואו נראה קטע קצר מתוך הפרק השני בסדרה שלנו. עוברים לפרופסור הבא, פרופסור יעל שמש מהמחלקה לתנך באוניברסיטת בר אילן. אוקיי, בספר הליצני, בעמוד 120, המיסיונרים מציינים את פרופסור יעל שמש מאוניברסיטת בר אילן ואת הספר שלה שנקרא אבלות במקרא, דרכי התמודדות עם אובדן בספרות המקראית. גם כאן, המומרים מנסים לנגח את התורה שבעל פה מתוך הספר של פרופסור יעל שמש שעוסק במנהגי אבלות עתיקים. ולקורא הרגיל עלול להתקבל הרושם שפרופסור שמש תומכת בעמדה המשיחית נוצרית. אז האם באמת יש משהו בספר של פרופסור יעל שמש שיכול להוכיח משהו נגד התורה שבעל פה? חברים יקרים, פניתי לפרופסור יעל שמש, הצגתי בפניה את הדברים וביקשתי את תגובתה. אני מזמין לכאן את פרופסור יעל שמש המכובדת שהקליטה עבורנו מסר מיוחד. בואו נשמע את תגובתה. נדעמתי והתקוממתי לגלות את ההפניה המסולפת לספרי אבלות במקרא בספר של המיסיון הנוצרי מיתוס התורה שבעל פה. בספר של המיסיון יש ניסיון ברור ליצור רושם שאני זו המביעה את העמדות של המיסיון נגד המנהגים המוזכרים בתורה שבעל פה, ולא היא. למעשה אין קשר בין הפסקה המובאת כביכול בשמי ובין מה שנכתב בספרי, כפי שיווכח כל מי שיתרח לעיין בהפניה לעמודים הספציפיים בספרי העוסקים במנהגי האבלות במקרא. כאשר הזכרתי מפעם לפעם את ספרות חז"ל בנושא, היה זה דווקא כדי להצביע על הדמיון ועל ההמשכיות שבין מנהגי האבלות במקרא ובין מנהגי האבלות שבספרות חז"ל. הצגת הדברים בספר של המיסיון מעידה על חוסר יושרה חמור. לא התעמקתי בספר כולו, אך אני מניחה שלא יהיה זה מופרך להסיק מהפרט על הכלל, מהצגת הדברים המסולפת באשר למצוי בספרי, על הספר מיתוס התורה שבעל פה כולו. האם יש יותר ברור מזה? הפרופסור שהמיסיונרים מצטטים טוענת שמדובר בסילוף של דבריה, ואפילו טוענת טענה הפוכה ממה שהמיסיונרים כתבו. פרופסור יעל שמש אומרת שבספר שלה היא מראה את הדמיון וההתאמה שיש בין מנהגי האבלות שבתנך לבין ספרות חז"ל. עוד מעטון של בושות לאיתן בר ולגולן ברושי כותבי... באמת בושות. עוד חוקר שחברי הכנסייה המשיחית ציטטו כראיה לכך שהתורה שבעל פה חלילה אינה אמת הוא פרופסור אביגדור שנן. אבל כשפניתי אליו אישית והצגתי לו איך הוא מצוטט בספר הזוי, זו הייתה תגובתו. פרופסור אביגדור שנן מהאוניברסיטה העברית, חוקר מכובד משכמו ומעלה. דבריו מובאים בעמודים 18, 34 ו-117. כמובן, כותבי הספר הליצני מנסים להביא הוכחות מתוך דברי פרופסור שנן כנגד התורה שבעל פה. אחים יקרים, פניתי לפרופסור שנן, הצגתי בפניו את הדברים וביקשתי את תגובתו. בואו נשמע ישירות מהפרופסור מה דעתו האמיתית. אני מזמין לכאן את פרופסור אביגדור שנן המכובד שהקליט עבורנו מסר מיוחד. מאז ומתמיד לופתה התורה שבכתב ומסורות שעברו בעל פה, ולא ניתן לתאר אותה בלעדיהן. כיצד לבצע את ברית המילה? כיצד להביא את הביקורים? מהי מלאכה שאסור לעשות בשבת? כל השאלות האלו ורבות רבות אחרות זכו לתשובות בתורה שעברה בעל פה, מדור לדור. תורה זו גם הלכה והתפתחה על יסוד החובה המעוגנת בתורת משה עצמה, ללמוד אותה ולהגות ביומם ולילה. הבעיה הגדולה היא שהתורה שבעל פה כשמה היא, ורק מתקופת חז"ל היא עולה על הכתב. על כן היא עשויה להיראות כשלב חדש ושונה בתולדות ההלכה. אך לא כך הוא.
הרבה ממה שהתרחש עד לימיהם של ראשוני חז"ל, לקראת סוף ימי הבית השני, אכן נעלם מעינינו. אך אין ספק שמדובר בשרשרת של מורים, מחוקקים ושופטים, אשר הקדישו את כוחם לדברי התורה ומצוותיה. בעצם טבעם דברים אלה הם פרים ורבים, שהרי 70 פנים לתורה, וביטויהם במשנה, בתלמודים ובספרות ההלכה המגוונת, הם המשך טבעי ורצוף של התורה בעל פה, המלווה את התורה שבכתב, אשר ממנה הם יונקים את סמכותם. האם יש יותר ברור מזה? המומרים מצטטים את פרופסור שנן בסרטונים, בכתבות וגם בספר שלהם. והקורא פשוט יכול להבין שכאילו הפרופסור תומך חס וחלילה בעמדה המשיחית נוצרית לגבי התורה שבעל פה. אבל כששואלים את הפרופסור עצמו, מגלים שהתמונה בדיוק להפך. אז תודה לפרופסור שנן שהסכים לבקשתי ומסר לי תגובה מוקלטת. וכעת זכינו לחיזוק אקדמי עצום בעניין האמינות והרציפות של התורה שבעל פה. מאותו פרופסור שהמומרים ציטטו. 100 טון של בושות לאיתן בר ולגולן ברושי, כותבי הספר. ברור מאוד. דעתו האמיתית של פרופסור שנני שהתורה שבעל פה אמת לאמיתה, ואי אפשר בלעדיה. ואם אין תיעוד של התורה שבעל פה לפני בית שני, זה מהסיבה הפשוטה שהיא הייתה בעל פה. חוקרת נוספת שצוטטה בספר המשיחי היא פרופסור רחל אליאור. בואו נזכר מה היה. פרופסור רחל אליאור. בספר הליצני של המיסיונרים הם מביאים את דברי פרופסור רחל אליאור, וכרגיל מנסים להפריך את התורה שבעל פה מתוך ספריה ועבודתה. היא מובאת בעמודים 17, 30, 31, 32, 108, 115, 134. חברים יקרים, פניתי לפרופסור רחל אליאור והצגתי בפניה את הדברים, והיא החליטה להגיב בכתב. שימו לב מה היא כתבה לי. נראה לי שאף יהודי בר דעת לא ינטוש את יהדותו בגלל הדברים של מחברי מיתוס התורה שבעל פה. היהדות הרבנית מוכרת לכולנו מזה 2000 שנה, ומקובלת על רוב מניינו של עם ישראל, ובוודאי על אלה ששומרים מצוות. הדת הנוצרית לא מקובלת על שום יהודי בר דעת. אני מקבלת כל צורה של יהדות, החל מיהדות היישוב הישן או ניטור הקרתא, ועד יהדות אתאיסטית. ואינני מקבלת בשום אופן שום צורה של נצרות כאפשרות הפתוחה בפני יהודי בן זמננו, בשום כותרת, בין אם הם קוראים לעצמם יהודים משיחיים או מיסיון או ידי השם. אתם שומעים, אחי היקרים, מדהים, אותה פרופסור שהמיסיונרים מביאים בספר שלהם אומרת שהיא מקבלת את יהדות היישוב הישן, מקבלת את נטורי קרתא, מקבלת יהודים אתאיסטים, יהודים אתאיסטים, אבל לא מקבלת יהודים משיחיים. כלומר, פרופסור רחל אליאור בעצם אומרת שאי אפשר להיות יהודי ולהאמין בישו. פרופסור נוסף שצוטט בספר המשיחי הוא פרופסור אמנון שפירה, שבינתיים נפטר. קצת לפני שהוא נפטר, הספקתי לפנות אליו אישית. קישור לתגובתו בתיאור סרטון למטה. ולמעשה, מי שיצפה ב-12 הפרקים של הסדרה הזאת, מיתוס היהודים המשיחים, יישאר עם פה פעור מהבורות והסילופים המשיחים. ויש עוד אין סוף דוגמאות. קישורים לכל הסרטונים בתיאור סרטון למטה. לכן, אם יש יהודי משיחי שצופה כעת, או סתם מישהו שקצת מתלבט, אחי אהוב, אחותי יקרה, שאל את עצמך, למה מיסיונרים צריכים לשקר? למה הם לא יכולים לומר את האמת? ולמה הם מנסים להוכיח שהנצרות אמת על ידי הפרחת התורה שבעל פה? אולי במקום להוכיח שהתורה שבעל פה היא לא אמת, שינסו להוכיח את הנצרות מתוך עצמה. הרי כשיהודי מנסה להוכיח שהיהדות היא אמת, הוא לא עושה זאת על ידי הפרחת הנצרות, אלא הוא מוכיח את היהדות מתוך עצמה, בלי צורך להפריך אף אחד אחר. התשובה פשוטה, האמת לא עם המיסיונרים, ואי אפשר להוכיח את הנצרות מתוך עצמה, ולכן הם נאלצים לשקר ולבלף ולנסות להפריך את התורה שבעל פה. אבל עם ישראל חזק ואוהב את התורה ואת המסורת. לעולם לא תצליחו לגנוב לנו את האמונה. נולדנו יהודים ונשאר יהודים.